וואי, לא נמאסתי כבר מהספר הזה, באמת. זה ספר מזדיין. ממש. בייבי, אני סיימתי י"ב, מחזור י"ג שולט. אני סיים שנה עליך מעל רגליך, אני שמיניסט אתה יודע, מסתובב במועדון ותופס ספות בשפע. אני תמיד בלי הציוד, אין לי שקל בעכוז, מתחנן מזייניקים לקצת כבוד, זה אבוד. הדר מעיר אותי משנץ, אני קופץ ישר נלחץ, הולך לשבת במשרד, מעביר זמן במזגן. הם קוראים לי מעצבן, עצלן, שבוז, חצוף, עצלן וגם מבריז, אבל אני שמיניסט, אז לי זה לא מזיז. הולכים יחפים, דורכים על דבורים שמהכוורת בורחים, ואז לשיעור שלא הולכים. אם מפריעים היא זורקת תושים, רוצה לצאת מוקדם אבל אמנון לא מסכים. נזכר אני שמיניסט, אז אישור יציאה מרים. בשיעורים מבריזים, אני סיימתי י"ב, מיונים ומבחנים, אני סיימתי י"ב, עם האוטו מגיעים, אני סיימתי י"ב, והאף בעננים, אני סיימתי י"ב. עולה לקיוסק, חסר שקל לטוסט, מתחנן להוריד שתשלים עם ריבית. בפורים רוצה לשתות, בא לעשות בעיות, בסוף קראתי ספרים, מהספרייה בחיים לא יוצאים. יום ראשון בתיכון, משתין על העציצים, בסוף התקפלתי לענת נצלתי. אין לה ביצים. מזרחית לאיה שמתי. תתלהב. נטלי רצתה שלמה ארצי. חשבתי שזה הכבד כואב. לא עובד, הגיע לכשל רק לא מאלכוהול, סתם מפדל השיעורים מתבטלים כי למחששה הולכים אבל לא התלמידים, בסוף זה רק מורים. אתם תיכון של סחים, אתם תיכון של סחים, אתם תיכון של סחים, אתם תיכון של סחים. מהשיעורים מבריזים, אני סיימתי י"ב, מיונים ומבחנים, אני סיימתי י"ב, עם האוטו מגיעים, אני סיימתי י"ב, והאף בעננים, אני סיימתי י"ב. אצל שושי קופים, לא משנה מה לובשים, אצל סמיון לומדים איך לחפוף שולשים. מהקיוסק לשקם. יש פה נמלא אש כבר 13 שנה, עמק. שריון! יאללה קעד במה הביתה כבר. חבר'ה, מה יש לזקן מתחת לזין? עוד, יאללה, עוד, יאללה, עוד, עוד, יאללה, עוד, יאללה, עוד, יאללה, ליוני, אל תפחדי, ליוני, יאללה, עוד. משטרה. שתקי כבר. רגע, אוקיי. תגידי, מתחילה אחורה, כאילו. מוכנה לי? I was born ready, honey. אוקיי. תני לי אישור! מזרחית לאיה שמתי. נטלי רצתה שלמה ארצי. הכבד לא עובד. לא עובד. דבר? קח את הזמן.